כן, אחרי סוף שבוע ראשון מאז יצא מבית האח הגדול במקום השלישי ורגע לפני שהיא חוזרת לצבא, אנחנו עושים צהריים עם אלין. שבוע אחרי שדיברנו איתה מתוך הבית, ואני מקווה שעכשיו היא כבר יודעת מי אני. נכון אלין? שלום אלין. שלום, קרן. יעל, שמי יעל דן. כן, לא, תקשיבי, אני פשוט עשיתי את הפדיחה שלי עם זה שבכלל... אוי, יקירה, אבל קיבלתי בעקבות זה מחמאה, הושוויתי לפרדה, תשמעי. גואל סידר לי את האגו, אין שום בעיה. תגידי, מה שלומך? הכל בסדר, אני קצת יוצאת מהאלם, מתחילה לחזור לחיים שלי. אפילו עכשיו ברגעים אלו עשיתי עם אחי הקטן שיעורים בחשבון. בחייך, את כבר עושה מתמטיקה? לא יאמן. באמת? בינתיים את הפשוטה יותר. אוי, תגידי, אלישי לידך? לא, כרגע לא, האמת שהוא נראה לי ברגעים אלה סיים אימון לפני המשחק שיש לו היום נגד מכבי. מה, את נותנת לו ללכת ממך אחרי כל כך הרבה זמן שלא התראיתם? אוי, זה היה קשה, זה היה קשה. כן, הפרידה הייתה קשה היום. בואי נגיד לו שלום, אלישי. מה קורה? אצלנו בסדר, איך אצלך? הכל טוב, איך אצלך? מה קורה לעיני? מה קורה, מה? שאלתי מה שלום לעיני. היי! קורה? נו, דברו, איך אתה קורא לה? לילי? איך? מה שמעתי? לילי? ככה? נסו לתאר לי את סוף השבוע, יאללה. אלין, איך עבר עלייך סוף השבוע? טוב, אז הרגשתי שלא יכלתי לבקש יותר מזה. באמת הסוף שבוע הזה בצפון זה ככה משהו שמאוד חיזק אותי, משהו שנתן לי באמת את החום ומה שהייתי צריכה כדי לחזור עטופה בצמר גפן. נסעתם לצפון שלכם? עשיתם לכם סוף שבוע במקום כלשהו? רק שאני אבין. לא, בבית של אלישי. היית בבית של אלישי. תגידי, כשיצאת, עברו עלייך כבר כמה ימים. אני מניחה שהצלחת ללמוד קצת, אלין, ממה שהרגישו כלפייך. את זוכרת, שאלתי אותך, מה את חושבת שחושבים עלייך? בואי תשמעי מה ענית לי. לפני שבוע זה היה. האמת שלא יצא לי לחשוב בכיוון של מה כותבים עליי, כי זה מלחיץ מדי. מלחיץ? כן. למה את מפחדת מזה? כן, מאוד. זה דברים שנגיד עכשיו, באמת העדפתי לא לחשוב על זה כל התקופה הזאת, כי העדפתי להתמודד עם מה שיש פה, ואז שאני אצא, אני פשוט אראה את זה, וגם נצא למין חממה כזאת, שפתאום נהיה במקום בטוח, והמשפחה פעמים תחבק, אז לכל מה שלא נראה תהיה צמיחה. אז מה כותבים את לא רוצה לדעת? מה אומרים לדעתך? וואו, אין לי מושג. אוהבים אותך לדעתך או לא? אני פה. עברתי הדחות, אני בגמר. אוקיי, אלין. ספרי לי כמה הופתעת מהאהבה הגדולה שהרעיפו עלייך. ההפתעה זה היה משהו שבכלל לא הייתי מוכנה אליו. זה משהו שגם לא יכלתי להכין את עצמי אליו. באמת שכל האנשים האלה כל כך מדהימים, ואני רק כל הזמן רוצה להחזיר, ואני מרגישה שאני לא נותנת מספיק. תשמעי, זה קצת קשה להחזיר לכמה? 2 מיליון? אני יודעת כמה אנשים שהיו בדרך. אבל כשדיברת איתי ושאלתי מה את חושבת, שמעתי איזה חשש בקולך. נכון. אוי, מה אומרים עליי. ובעצם אמרו עלייך כמעט רק דברים טובים. זה די מדהים, לא? זה מחמם, זה אחרי שאנחנו היינו מנותקים כל כך ולא ידענו שום דבר, ולקבל את כל התגובות האלה, זאת נחיתה רכה. אלישי, נסה לתאר לי מה עבר עליך כל התקופה כשאלין עוד הייתה שם, ואתה חווה את הפידבק החם הזה שהיא מקבלת, היא הפכה לאהובת הקהל. האמת שבאמת כל בן אדם שניגש אליי, או כל הודעה שקיבלתי, או שהלכתי ברחוב, אז לשמוע דברים טובים על חברה שלך, על הבת זוג שלך, זה באמת דבר שאיפשהו באמת עושה לך את היום. זה באמת כיף לשמוע. אני יכול להגיד לך שכל מה שהם אמרו זה באמת דברים שאני הרגשתי, אבל עכשיו שכאילו כולם כבר מודעים לזה וכולם חולקים את זה איתי, אז זה בכלל הרגשה נורא נחמדה. אני חושב שה3.5 חודשים האלה, למרות שהם לא היו קלים בכלל. מה היה לך הכי קשה בהם?
שמי, הנתק הזה זה לא קל. אני יכול להגיד לך שאחרי משחק, כשאתה מנצח, אז יש את התחושה של השמחה שאתה רוצה לחלוק איתה. וכשאתה מפסיד, יש את העצב הזה שאתה רוצה לחלוק, והיא בן אדם שיודעת לקבל הכל ולהוציא אותי מכל דבר ולשמוח איתי בכל דבר. היא בטח יודעת להשתתף רגשית בחוויות, נכון? אין שום ספק. אז באמת אלה היו רגעים שהיא מאוד הייתה חסרה לי, אבל היא באמת הייתה שווה כל רגע, לחכות לה. אני יודעים איזה כיף זה להיות בשיחה כזאת, כאילו אני לא נמצאת. עכשיו תשבי רגע אותו רגע, אל תקשיבי. אני יוצא ממנו קצת אינפורמציות בשבילך, אלין. טוב? תגיד, אלישי, כמה חששת, אבל באמת, מאלירז? חששתי? כן, אתה יודע, כשאני התכוננתי לרעיון הקצר שעשיתי איתה, כשעוד הייתה שם, ושאלנו את המאזינים, מה הייתם רוצים לשאול אותה? רוב השאלות היו, תשאלי אותה אם יש סיכוי שיקרה, אם היה סיכוי שיקרה משהו בינה לבין אלירז. לא חששת? דבר ראשון ממש לא. אני באמת, אני חושב שלי יש את הביטחון בעצמי לדעת איפה אני נמצא בקשר עם אלין, וממה שאלין הראתה לי, ובכלל אני בוטח באלין ב100%. אני יכול להגיד לך ההפך, שחששתי לו, יותר הערכתי את הבן אדם, כי באמת שהייתה צריכה, הוא היה שם בשבילה, וברגעים בבית הוא תמיד הגן, ותמיד היה שם. הדבר היחידי שכן הפריע לי, שאני יכול להגיד לך, זה שבאיזשהו מקום אתה רוצה להיות הבן אדם שעוזר לה, שמגן עליה, שנמצא שם בשבילה. אוי, אלין, תראה איזה גבר יש לך, הוא רצה להיות שם בשבילך ברגעים הקשים, אפשר לבכות. יואו. לא, בכלל, אני, באמת, אני עכשיו פשוט... את בוכה, אלין? הלב שלי דופק בטירוף, כאילו זה מילים שאני שומעת, אני לא יודעת אפילו... את שמחת עליו כל הזמן כשהוא היה שם בחוץ? שאין לך מה לדאוג? אני שמחתי עליו ב100%, אבל פחדתי שאני עשיתי את הפדיחות שלי. באמת. כי... התביישת קצת? היו רגעים שאמרת, אוי והוא רואה אותי במצבים כאלה, מבישים, נוראים. כן, ברור. במצבים שלפעמים התגובות שלי היו נורא קיצוניות, ובמצבים מתי הכי התביישת? איזה רגע הכי לא רצית שהוא יראה? אני חושבת שזה רגע שאני חוזרת עליו המון פעמים מבחינת הנקודות שאני מזכירה בבית, אבל זה היה באמת רגע קשה בשבילי. וזה היה אותו רגע שהיינו בספסל, ובעצם כל השלושה שאהבתי וששמחתי עליהם, פתאום באו אליי מאוד מאוד בטענות, ובמין משהו שלא ידעתי איך להגיב אליו. ואני פשוט התפרצתי, רצתי לחדר שירות בבכי מטורף, כאילו הרגשתי באמת לא שפויה באותם רגעים. ומה אתה חשבת? אני ממש יכולה להגדיר את זה ככה. ומה אתה חשבת כשראית את זה, אלישי? איפשהו, ככל שעובר התוכנית, אתה מנסה להרגיל אותך שזאת המציאות כרגע, כמה שהעולם שהם חיים בו, זה נראה לנו בטלוויזיה כבתור פנטזיה, אבל זה באמת המציאות שלהם, וברגע שאתה מנסה ומצליח להקל את זה, אז אתה מבין שאתה לא יכול להיות שם, ורק יכול להסתכל ולהתבונן מהצד. היה קשה לחזור אחד לשני? ממש לא. אלין, תשמעו, השיחה, הזמן שלנו רץ, תגידי לי בשתי מילים, מה את מקווה שיקרה עכשיו? איזה חוזה, איזה מה, תפקידים, מה את מצפה שיקרה מכל הדבר הזה, אחרי שתשתחררי מהצבא? אחרי שאני אשתחרר? כן. יש זמן, אבל אני רוצה להיות בערוץ הילדים. אוי, קיבלת, יקירה. צריך לדעתי כבר עכשיו קיבלת. ומה, את מתארת לעצמך מה יקרה מחר בצבא כשאת חוזרת? אני לא יכולה, עוד פעם, אני לא יכולה לתאר לעצמי, אבל אני חושבת שכולם יהיו ממש מקסימים. אני מקווה. הם יהיו מקסימים. עם אלירז כבר דיברתם? התגעגעת אליו? דיברנו בטלפון, והיום אנחנו עוד מעט אותו מהרמת כוסית. וואו, הוא חבר חדש לחיים שלך? אני כמעט בטוחה. אני רוצה להודות לך, אלין, גם לך, אלישי. שיהיה לך שפשוף קל ונעים בצבא. תודה, כן. תודה רבה, כן. את חונצח, באמת, אני ככה קצת...
מה? קצת התעניינתי, ובאמת, אני חושבת שאני לא צריכה להגיד לך את זה, אבל את אישה באמת מדהימה. תודה רבה, יקירה. תודה רבה, שיהיה לך רק טוב. גם לך, אלישי. תודה רבה. תודה לכם. סיימנו. ביי ביי.